שלום לכולם. שלום לכולם. טוב, זה, את רוצה לספר להם מה אנחנו הולכים לעשות? כן, אני עושה קשקוש. כן. ואבא מנסה להוציא מזה איזה דימון, חיה או איש, אבל צריך המון דימון בשביל לעשות. נכון, נראה מה יצא. מוכנה? כן. יאללה. נראה מה יצא לנו מפה. זהו. זהו? סיימת? את עושה קידום לערוץ שלך?